עלינו ליהנות מהחיים הפיזיים פה בגן העדן הפיזי, ולא להמשיך מכאן בטרם עת. ובשביל לעשות כך, עלינו לבחור לפעול ולחיות מתוך מודעות נצחית, כמו שאלוהים, אבינו וישוע, השתבח שמם לעד, אחינו הגדול המשיח של העולם ושל האנושות, מצפים איתנו להתנהג. וכך, שום בני אדם לא יצטרכו להיהרג בטרם עת, וכולנו נוכל ליהנות מגן העדן הפיזי באותו גלגול חיים שאנחנו חווים במלואו. אני מאחל פשוט מאחל ומצפה ומקווה שהמין האנושי באמת ככה זה לתשומת לב יבחר לפעול מתוך המודעות הנצחית שקיימת בנשמתו, את המודעות הנצחית שאבינו אלוהים השתבח שמו לעד שם בנו לפני שנולדנו. אני אוהב אתכם נשמות יקרות, שיהיה לכם יום מקסים, ונתראה בסרטון הבא. תבורכו.